זה גם שיר שנכתב כשיצאתי בפרויקט הזה של כל אישה, אז מישהו, חבר של בלה, סיפר לי על אמא שלו, שהיא בעצם הייתה זמרת, ובגיל 17 היא חזרה בתשובה, והיא הפסיקה לשיר, היה לה קול דווקא מיוחד, שועה אפשטיין, וכתבו עליה כתבה שבעצם כאילו היא עברה לגור במיצד, ויש לה איזה 11 ילדים במשפחה, והם היו ככה שרים קצת בסלון וזה מדי פעם, ואחרי, בגיל 40, היא חזרה לשיר בכל מיני קבוצות של נשים. וכמו שאמרתי, כאילו, יש את הדרך שלי שאני עשיתי, שזה דווקא כן לשיר ממקום שלא מעודד זה, ויש גם את הכיוון הפוך, לא לשיר ממקום שכן מעודד את זה, ואני לא חושבת שיש טוב ורע, אני חושבת שעצם העניין של המודעות, כאילו, והבחירה, זה משהו שאני מאוד מכבדת, לא משנה לאיזה תנועה זה הולך, וכשדיברתי איתו על אמא שלו וזה, והוא אמר לי כמה זה משמח אותו לראות את היוצאת לערבים של נשים ושרה, אז ככה כתבתי כמה שורות, ויצא מזה את השיר הזה על בנות משוגעות. Crazy.